שלום לכולם, אנחנו מאוד שמחים שנמצאים איתנו נשיאי מוסדות אקדמיים, ממונות על הטרדות מיניות במוסדות, נציגי הסטודנטים וחברי מל"ג ומשתתפים נוספים שאנחנו מקבלים בברכה. אני חושב שהאקדמיה הישראלית ראויה לשבח על היותה נושאת דגל בנושא הזה, והעלאת המודעות ובין הגופים הראשונים שבעצם הוסדר הנושא של הדיווח והטיפול בחוק ובצורה יוזמת ובצורה מכבדת ובצורה שהיא מאוד משמעותית ברמה של הנהלת המוסדות, אני חושב שהוא היה לחיקוי לכלל גופי המשק ולכלל מוסדות החינוך שנמצאים במדינת ישראל. יש עוד דרך לפנינו. אני חייב גם להגיד שגם העולם האקדמי בעולם כולו מתלבט בדרך להתמודד עם הסוגיה. סיינס האחרון העלה סוגיות של גופים תומכים, של NSF ושל NIH, איך הם מתמודדים עם זה, והאם הם שוללים כתוצאה ממישהו שנמצא מטריד מינית מענקי מחקר. זה עוד סוגיות שיצטרכו להתלבן גם בעולם האקדמי במדינתנו. במל"ג אנחנו רואים חשיבות רבה בטיפול בנושא במוסדות להשכלה גבוהה. וכראיה, אנחנו גאים מאוד בזה שאנחנו בעצם נפתח פה מסורת, ואנחנו בעצם מקיימים את יום העיון הראשון בהיבט הזה של כלל המוסדות וכלל הגורמים שקשורים במערכת ההשכלה הגבוהה. ואנחנו חושבים שכשמדברים ומשוחחים ומעלים את הנושא, אז זו הדרך הנכונה להתמודד עם סוגיות מעינינו. כבר בשנת 2013 הנושא עלה, ואני חייב גם לשבח פה את מבקר המדינה שהעלה את הסוגיה הזאת לפתחנו וביקש לרענן את החובות. ובשנת 2014 פעלה מל"ג בשיתוף עם משרד המשפטים לעדכן את התקנות, ככה שבעצם הוסדר בבית החוקי הנושא של תקנות והנורמות במוסדות השונים. בשנת 2018 מונתה סיגל מורדוך כאחראית מטעם המל"ג, אבל אני חייב להדגיש שמבחינתנו הנושא של אחריות הוא בראייה של גורם מתכלל, גורם מלווה, גורם מאחד. אנחנו חושבים ומאמינים ומבינים שהמוסדות הם בסופו של דבר הם אלה שאחראים, כל מוסד הוא מוסד בתחומו, והאחריות צריכה להיות על הנהלת המוסדות ועל ההנהלות המקומיות. עם זאת, כגורם מתכלל, אנחנו ראינו לנכון, א', לבקש את המוסדות להעביר עתקים מהדוחות שלהם לשנים הקודמות שהוגשו לרשות לקידום מעמד האישה. סיגל שרכזה את זה מטעמנו עברה על הדוחות בעיון רב, נשלחו הערות למוסדות, הן הערות טכניות והן הערות פרטניות, ובימים אלו אנחנו אוספים את הדוחות לשנת תשע"ח. גם את אתר המל"ג עדכנו והנגשנו לכל הציבור את החוק, את התקנות, את החלטות המל"ג ופרטים אודות הממונות בכל המוסדות. במהלך השנה הופענו בפני ועדות הכנסת עם גורמים נוספים, וכינסנו השנה לראשונה פורום שכונס על ידי סיגל של נציבות או של נציגות המוסדות להשכלה גבוהה, נציגי התאחדות הסטודנטים ונציגי משרד המשפטים וגם נציגי מל"ג. כשהפורום הזה בעצם מטרתו הייתה בעיקר להעלות סוגיות, למפות קשיים, להתלבט בצוותא ולראות איך אפשר לטייב את הפעולות של הממונות במוסדות השונים. למדנו על מספר דברים שחשבנו שנכון, וגם סיגל הוציאה בהקשר לזה מזכר לנשיאי המוסדות ולהנהלות המוסדות, על הדברים שאנחנו חושבים שחשוב לחזק כלפי הממונות שעושות את העבודה בשטח. גם על הנושא של הערכה ומדידה, גם על ההיבט של אופן הטיפול על ידי ייעול להסברה וההדרכה לסגל ולסטודנטים, נושא של הקמת מאגר מידע נידון שמה, נושא של היוזמה מאוד יפה של חניכה של ממונות חדשות על ידי ותיקות,
הקשיים שעלו במפגש עם הממונות, עלו קשיים של ממונות, של ממונה שמוצאת את עצמה בעין סערה תקשורתית. אנחנו יודעים שהנושא הזה, ברגע שהוא נמצא במוסד כזה או מוסד אחר, עולה ישר לתקשורת. גם מצד אחד הייחודיות של תפקיד של הממונה, שיש לה הרבה מאוד עצמאות ואחריות, איך היא מתמודדת, במיוחד כלפי ממונה חדשה אולי, איך היא מתמודדת, האם ההתמודדות היא שונה אולי במכללה שהיא גוף יותר קטן, לעומת אוניברסיטה שהיא גוף יותר גדול, והסוגיות השונות שעלו, כל אלו נידונו ביום העיון התקופתי, וגם ביום העיון הזה אנחנו נידרש לסוגיות האלה, ואני רוצה להודות בהזדמנות הזאת, כפי שנאמר, לפרופסור רחל ארד, שמסייעה לנו רבות בבחירת התכנים ליום העיון, לדפנה טירן ועובדי אגף מנהל ות"ת מל"ג על הסיוע מהבחינה הלוגיסטית, ולסיגל מורדוך, שהיא ממונה מטעם מל"ג וות"ת על מניעת הטרדות במיניות במוסדות. לסיום אני בחרתי לא לשיר, אבל להקריא שיר של חמוטל בן זאב, בואו נאמין. בואו נאמין בעולם טוב יותר, שאפשר לחיות בו ביחד, נקבל זה את זה, נוותר, נתגבר, נחיה בשלום, לא עוד בפחד. בואו נאמין בשיתוף פעולה, שנבין ונפתח את ליבנו, שנקשיב, נתחשב ונישא תפילה לשלום, לשלום שבינינו. בואו נאמין בעולם טוב יותר, של כבוד הדדי ושל יחד, שנקום אל בוקר חדש ואחר, ונחיה בשלום, לא עוד בפחד. תודה לכולם והרבה הצלחה.